לילה טוב, לילה טוב מאוד. עוד תוכנית בעוד לילה בעיצומו של הסגר השלישי, שבינינו יותר כרגע סגר לייט כזה, כאילו לא ממש מזיק לבריאות. אולי סגר דיאט עם כזה טעם חלש מוגז. סגר נטול סגר, זהו. אבל אנחנו ממשיכים. ממשיכים להאמין בטוב, לבחור בטוב ולחפש אותו תמיד. הלילה יהיה פה איש התקשורת, הבמה והנשמה כאמור, מספר הסיפורים והסטנדאפיסט ג'קי לוי. תתארח פה גם סול שוורץ, אושיית הרשת, שתספר לנו מה אנחנו צריכים בדיוק לעשות בסגר הזה, איך אנחנו מייעלים את זמננו בו. ועוד הפתעות למכביר. ובינתיים אצלנו, שימו לב, אין גשם, אבל יש מבול של מפלגות, מועמדים, הכרזות, חולדאי יקים, שר פרש, ניסנקורן נצטרף, שלח התח, אשכנזי שוקל, גנץ מרזה, ליבני מחכה, ברק צופה, זה פושט מדהים, זה לא אומר, מה קורה? אנחנו משתגעים, חבר'ה? רילקס, רילקס. פולארד נחת בישראל, אחרי 35 שנה, ברוך השם, מרגש, מרגש מאוד. ברוך מתיר אסורים. בוא נראה. יונתן, זה רק משהו קטן שהכינו פה בערוץ לכבודך, ואנחנו באמת שמחים ומתרגשים שאתה פה. מתנצלים שאתה לא יכול כרגע לקרוא את העיר, בתי קפה ומסעדות, אולי רק טייקווי, ותלוי בצבע הרמזור, אבל עדיין זו בשורה גדולה ומשמחת, ועושה לנו נחת אחרי שנים של דאגה וכאב, שאתה פה, השתבח שמו. בשורה מעניינת למי שמתכנן טיול בחול בזמן הקרוב. כן, אז זו עסקר, עמי לוי זכה בעסקת ישראל והיא הבעלים של חברת התעופה, הוא גבר על שאר המתמודדים כשהציע 162 מיליון שקל ו-99 אגורות כמובן. אפשר לומר שרמי לוי הוא עכשיו בכל מקום, נכון? ביבשה, באוויר ובעם. עכשיו לא התקטננו איתנו על כל טרולי או הנדבג, נכון? נוכל לעלות למטוס עם עגלה, רק שלא נתחשבן על ה-5 שקל הזה בידית שצריך אחר כך להחזיר בשביל זה, שזה, כל הקומבינות האלה שעושים. ואיזה מבצעים יהיו, אה? אולי טיסה וטיסה בשקל 90, נוסע שלישי פלוס אוברווייט חינם, קנה קילו אוף כפוף, העודף הכל כלול לקפריסין, תענוג. וגם יהיה בטח משהו כזה, במקרה שלו זה לא משמעותית, אתם מוזמנים למחלקת כלי הבית שלנו, או הקופות, שם יש מלא מבצעים. שקיות ניילון ירדו עליכם מלמעלה, והם כמובן על חשבון הבית. אך, בהצלחה יא רמי! עוד בחדשות, הפיצולים ממשיכים, כל הזמן מתפצלים. ואני לא מדבר על פוליטיקה ישראלית, כן? מה פתאום? תראו את זה, קרחונים, הם מתפצלים גם. קרחון הענק שדיווחנו עליו בעבר כבר, A68 ממשיך להתפצל, הוא התנתק מאנטרקטיקה, ומאיים לפגוע ב-E, עליו נמצאים מיליוני פינגווינים. כרגע מסתמן שמרוב פיצולים ייתכן וה-E ינצל. כל הפיצולים האלה זה ממש קרחון לבן. אוקיי, בכל מקרה, נראה לי שהבחירות אצלנו יהיו הרבה יותר חמות משם. עוד בשורה טובה לשוחרי הסביבה. לוויינים מעץ יקטינו את הזיהום בחלל. אוניברסיטת קיוטו וחברת סומיטומי פורסטרי הודיעו כי הם עובדים עכשיו על פיתוח לווייני חללי, שיהיה, כאילו, הלוויינים האלה, מה שיקרה, הם יהיו עשויים מעץ, כן? וכך הם לא יזהמו את הסביבה. מין דבר כזה, הם ישוגרו כבר בשנת 2023. תצ'וווד, כן? חברת איקאה מסרה שהיא כבר מזמן השיקה כאלה. הבעיה זה שאתם עשיתם מהם מהנשידות מכל הדברים האלה. אז תנסו לראות בבית איך זה מסתדר ללוויין. בטח יוצא איכשהו. מעניין איך יקראו אגב ללוויין הזה? עץ הדעת? עץ הדאטה? נראה לי שהלוויינים, המדענים, סליחה, הם נתלו באילנות גבוהים. גם התסריטאי שלנו לדעתי. בכל מקרה, מהעצים בחלל החיצון אנחנו עוברים לעצים שפה, ביער חולדה, סכנה גדולה נשקפת להם. חדקונית הדקל, שזה זן של חיפושית שכולם מכירים, מאיימת על סדרת עצי הוושינגטוניה המפורסמת שביער. אגב, מה שהחיפושית עושה, היא חודרת לדקל בפנים, אוכלת אותו ככה מבפנים, היא באה ככה ואומרת לה, אתה לא בסדר, אתה אף פעם לא מתחשב, תקלח את הילדים, אתה לא פרטנר בשבילי, ובקיצור, אוכלת לו את הראש. מי יכול לטפל בחדקונית הדקל? פייזר? מודרנה? אולי דקל אם זה חדקונית הדקל, לא? לשעות קטנות שנעלמו ברגע של חולשה
נתקשר אליך. אך נשמה, דקל, אוהבים אותך, הוא עכשיו בדובאי, עושה חיים שם. בקרוב הוא יהיה גם באולפן שלנו, רק אני מקווה שישאיר את החדכונית בחוץ. הנחמה היחידה שיש לנו היא בכך שהעצים שלצערנו ימותו במגפה, יוכלו לקבל חיים חדשים ולהפוך ללוויין יפני. כן? אולי אפשר. והנה עוד יוזמה מרגשת שמזכירה לנו שדווקא מתוך כאב יכולים לצמוח חיים חדשים. בתום ימי השבעה, משפחתה של אסתר אורגן, השם יקום דמה, פותחת במסע גיוס המונים להקמת פארק אסתר, פארק ריצה וטיולים לזכרה במקום הרצח. בימים האחרונים המשפחה קיבלה את ההחלטה להקים את הפארק הזה לזכרה. אנחנו בעבר דיווחנו כאן על בנות שיצאו לרוץ, וככה עשו ממש ביום ההלוויה, ריצה לזכרה, הזדהות. הוכנסה לדמותה מיוחדת, יוקם היער הזה. אסתר היקרה שנהנתה מטבע, מספורט, העריכה אנשים, העריכה את הטבע. כן, עכשיו תוכל, גם אנחנו נוכל ליהנות מהפארק הזה ממש בקרוב. כן, ידיעה שיש בה הרבה תקווה, ושלום ליגאל גולד, מנהל הקמפיין וידיד המשפחה. שלום, יגאל היקר. שלום, גילי. לילה טוב מאוד. אני קודם כל, ספר לנו ככה מאיפה זה התחיל. אנחנו בעבר דיברנו כאן באולפן על יוזמות כאלה, והנה עכשיו קם פארק, ואנחנו דיברנו על רצות לזכרה, אגב, ועכשיו יש פארק. אז מאיפה זה ככה עלה? אסתר אורגן, זכרונה לברכה, השם מקום דמה, סליחה, שנגדעו חייה תוך כדי הליכה בספורט ביער הסמוך ליישובנו, השאירה חותם גדול על היישוב, על המשפחה ועל כל עם ישראל. ותוך כדי השבעה כבר המשפחה הגתה רעיון ויזמה להקים פארק מיוחד, זה נקרא ויטה פארקור, זה מושג מחוץ לארץ, פארק שהוא בתוך היער שאינו פוגע ביער, לא נוריד עצים ולא נשפוך בטון, אלא הכל משתלב בתוך הטבע. ועם עוצמות גדולות שיש למשפחה, התחלנו לחשוב על הקמת היער הזה, והגענו למסקנה שצריך כמה שקלים בשביל זה. אז פתחנו במבצע גיוס המונים, בני המשפחה, חברים, הקהילה, היישובים השכנים, להקים פה את הפארק הזה, ולגרום לא שהפארק הזה יהפוך למקום של גיהנום שבו נרצחה שכנתנו, אלא הפוך למקום שגן עדן, מקום שמושך אליו תיירות, פה לצפון השומרון, לטל מנשה, ליער, מקום שמראה על המשך עשייה והמשך חיים. אנחנו עושים גיוס המונים, לא כי אנחנו במצב, אנחנו לא בדכדוך, אנחנו לא בעצבות, אנחנו שבורי לב, אבל אנחנו ממשיכים קדימה לבנייה ולצמיחה ולהמשך ולעתיד. אתם נותנים גם לנו הזדמנות לקחת חלק בזה, נכון? אנחנו גם רוצים להיות חלק בזה. כולנו הזדהנו עם אסתר ועם המשפחה, והכתובת לתרומות כבר מופיעה כאן על המסך. תפתחו את הלב, ובעזרת השם נבוא לרוץ איתכם ביחד, לראות אתכם. אני מניח שאתה שכן, נכון? מטל מנשה. כן, כן. לכתוב בגוגל פארק אסתר, הולכים, יש לנו את הכתובת על המסך, אנחנו רואים charity.com ולאסתר, ואז אפשר, כן, ואפשר לקרוא. קיבלנו בשבוע האחרון, קיבלנו מעל 120 הבטחות ממעל 120 חברי כנסת. אתה יודע כמה חברי כנסת כבר יש? נראה שיש יותר מ-120, מה שהיה פה. יש, לדעתי יש בערך 1,400, כאילו אם אתה לוקח את הפורשים ואת המתחברים, ויש עוד עולים שהם גם רוצים להקים רשימה. אז בעזרת השם, תאחדו את כולם. תשמע, הפרויקט שלכם, פרויקט מרגש. חשוב לי להגיד, כל החברי כנסת הבטיחו להכפיל את היישוב, לטפל בסמל יישוב, כל מיני דברים של דיפלומטים ואנשי ציבור. אנחנו אנשים פשוטים, אנחנו רוצים להקים מה שאנחנו מסוגלים. כל אחד שיכול לתרום 50 שקל למיזם הזה, יכול להרגיש חלק ושותף, ודבר שכבר בשיתוף פעולה עם קק"ל ועם כל הרשויות שיש. מדהים. ואנחנו יכולים לעבוד על השטח כבר ביום ראשון ולעשות, בעזרת השם, כמה שיותר מהר. אנחנו איתכם. תודה, יגאל היקר, תודה. חיבוק למשפחה, ותודה לכם השכנים שבאים ביוזמה כזאת ברוכה, וגם למשפחה שמעורבת כמובן. תודה ובשורות שמחות. תודה רבה. ממעבר חד, לאיש שהוא נשמה, שהוא מוכשר גם על הבמה, גם בכתב, ברדיו, איפה הוא לא? והנה הוא פה באולפן, ג'קי לוי, מיד. ג'קי לוי, שלום. גיל סנסונר, מה קורה? מה שלומך? יופי, יופי, יופי. איך אתה מרגיש בימים אלה?
איזה שאלה הזאת? זו שאלה משתקת, אתה יודע. אבל אתה אופטימי, תן משהו זה חיובי. זהו, שאם אני אגיד, אני אגיד משהו חיובי, אבל אתה כבר מרגיש לא נעים להגיד משהו חיובי. אני סיפרתי לך מקודם, שלפני הרבה שנים, הייתי בבית הבראה של חיילים כזה, כי הייתה איזו מגפה של צהבת. היית נחלאוי קרבי. אבל זה היה בזמן מלחמה. והיינו בית הבראה של הצבא, 13 נחלאויים שמתאוששים מצהבת, כל היתר חוץ מאיתנו, היו פגועי מלחמה. ורק אנחנו שלמים מכף רגל. זה היה לא נעים, במובן הכי חמור של המילה. עכשיו, אז אתה שואל אותי איך אני מרגיש? אותו דבר. אותו דבר? אותו דבר. אני מרגיש שבסך הכל אנחנו בסדר, אבל מסביב... מסביב יהום השר. יהום השר. לא נעים להרגיש בסדר. תרתי משמע, כמו שאומר. לגמרי, לגמרי. תשמע... ותראה מה קורה עכשיו בפוליטיקה, באמת. נכון, אני... אם אתה רוצה, אפשר לגעת בזה. שמפלגות מתפצלות תמיד, אבל עכשיו חברי כנסת בודדים מתפצלים. שמת לב, יש... נכון. יש אנשים ש... יש פיצול אישיות. כן, ממש. כי בבוקר הם אומרים משהו אחד, ובערב כבר משהו אחר לגמרי. אתה אומר, שיתאחדו בן אדם בינם לבין עצמם. בגלל זה יש לנו את הסגר הזה, שיהיה לנו זמן להיות ביחד. אבל תשמע, ג'קי, אתה... יש לי הרבה דברים לדבר איתך, אבל ננסה לעשות... דיברת על הצבא רגע. רישיון נהיגה עשית בגיל 30, נכון? כן. אבל רישיון למנופאי היית כבר בצהל, נכון? לא, לא, לא הייתי מנופאי. הייתי מלגזן. מלגזן, בסדר, מנוף קטן. הייתי, נכון, נכון. קודם כל, רשימת העבודות שעסקתי בהן בחיים, וחלקם גם מופיעים בספר שלי. נדבר על הספר, היא באמת אדירה. זאת אומרת, יש עבודות שבסך הכל עשיתי שבוע, אבל הם השאירו אצלי חותם לכל החיים. זה גם עניין שלפעמים יש זיכרונות מחוויות שהמשך שלהם בחיים שלך רבע שעה. כן, כמו למשל מהרעיון הזה, יהיה לשנינו לכל החיים. לכל החיים. לכל החיים, הרי אנחנו נספר לנינים שלנו. נכון, על המפגש הזה. זה לא תאמין, אני וגיל ססור. אז אבל יש לך הרבה מפגשים, בכלל עם אנשים. קודם כל גם בבמה, שתכף נדבר על הזום, אבל גם בבמה אתה מדבר בפני אנשים. אתה גם לימדת ב... אני גם מאוד אוהב להופיע לצד אנשים. נכון, בניסן נתיב, סליחה. בניסן נתיב לימדת, ואתה מלמד לבר מצווה. מלמד לבר מצווה גם. כן, כן. כל הדברים, מה זה? אם הייתה גננת, זה בגלל זה. העניין עם הבר מצווה, תראה. לקח לי שנים להבין את זה. אבא שלי היה... הוא גדל במשפחה של 9 אחים, ו... אתה צאצא של מקובלים, זה סבא נכון. שהיה... והסבא המקובל, שאני זכיתי לקבל את שמו, לא קראו לו ג'קי, קראו לו הרב יעקב. יעקב הלוי. אבא שלי התייתם בגיל 5, ומבין כל האחים יצא שהוא היה צריך לצאת ולפרנס את הבית. למה? כי הגדולים כבר התחתנו, והוא היה זה... בקיצור, אבא שלי מיד אחרי הבר מצווה, עזב את הלימודים, והתחיל לעבוד. והתחיל לעבוד בעבודה שהוא עבד עד סוף חייו. מנפח זכוכית. נכון, אני יודע. מנפח זכוכית. ואם הייתה גננת, עכשיו אתה יודע, הכל מתחבר לי. ואז יום אחד, כן. אחרי שהוא סיים להכין אותי ואת אחי הצעיר ממני לבר מצווה, פתאום התחילו לגשת אליו חבר'ה מהשכונה ומהבית כנסת. אמרו לו, שמע, עשית את זה טוב, אם הצלחת שני הג'חשים האלה, להגיש ברמה סבירה לבר מצווה, אולי גם את האידיוט שלי אתה תצליח ללמד. והוא הצליח? ופתאום אבא שלי, שלא גמר בגרות אף פעם, שעזב את הישיבה, את פורת יוסף, בכיתה ח', מוצא את עצמו מלמד. כלומר, מגשים את החלום של תורה ועבודה, כלומר, אני אעבוד, אעבוד, אעבוד. זה, אבל פעמיים בשבוע אחר הצהריים, פותח את הספר ומלמד ילד, אז אתה יודע, זה... וזה מילא אותו. זה מתחבר לי לכל, זה מתחבר לי לכל הדברים שאתה עושה. גם לימדת בבית צבי, גם אתה מלמד בבית צבי, זה גם אמא הייתה גננת, בגלל זה הקרבה להוראה, וגם הדברים שאתה עושה בעצמך, כל הדברים האלה שהם ענייני כפיים, אוקיי? כן. בוא נראה כמה דברים כאלה שאתה... אוי, אתה הולך להפתיע אותי? תראה, זה הכל אתה בונה, כל הסוכות האלה, כל הדברים האלה, זה אתה, את הבון. תראה עם ילדיך. רבק, זה מהסגר הראשון. זה מהסגר הראשון. יש דברים חיוביים מהסגר יוצאים. מה שקרה... וואו, זה ממש... לא, זה טבון! אני יודע, טבון אמיתי, ואתה מבשל גם. אתה גם שף הסתר. אני מבשל לאהוביי, אני מעולם... תראה מה זה, בית בשכונה ככה לילדים. וואו, מאיפה הוצאתם את זה? אתה ראית? זה הפתעות, אנחנו מלאי הפתעות כרימון. זה תחקירים, איזה תחקירנים יש בערוץ 20. הסגר הראשון תפס אותי במצב שלא יכולתי לקרוא ספר, לא יכולתי כמעט לכתוב. חוץ מאשר הדברים שבאים לעולם עם דדליין, לא יכולתי לשבת ולכתוב, נניח, דברים לעתיד לבוא. והגוף שלי זעק... לעשות. לעשות.
אגב, אני מאוד... עצרת את כל הדברים האלה. אמרתי לילדים, אנחנו אולי נתחרפן מהמחלה הזאת, אבל אתם תלמדו... בישול, אפייה, איך בונייה, איך עושים יציקת בטון ודברים שבאות בקיבוץ. חשבתי שזה בא מהסוכות שאתה בונה, אבל תשמע, יש לי הפתעה בשבילך, אני יודע שאתה בונה סוכות, מתעקש לבנות בידיך. ראית את הבית עץ, אז סוכה קטן עלינו. לא, סוכה זה קטן, ברור. יש לנו הפתעה בשבילך, אנחנו יודעים שאתה עושה הרבה טוב. יש לנו כל מישהו או מישהו על הקו, שאתה צריך לזהות במסגרת ההפתעות של המערכת. אני מקווה שהשר הוא פה סביר. לילה טוב מאוד לכל הבא. לילה טוב ומבורך. לילה טוב ומבורך לך. זה כבר, אנחנו יודעים שזה לך. אנחנו עוד לא נגיד מי. איך את מרגישה... עוד מילה, עוד מילה. איך את מרגישה הערב? טוב מאוד. כמובן. את מכירה את ג'קי מהתקופה האחרונה? מתקופה קודמת. מילדות. מילדות. רמז. אנחנו מדברים עם רוחמה? אנחנו מדברים עם רוחמה, גננת. אנחנו מדברים עם רוחמה? כן. איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף. לילה טוב לך, רוחמה, הגננת המיתולוגית של ג'קי לוי. תודה רבה. תגיד, כמה אנשים בגילי יכולים באמת להגיד שהם עדיין בקשר... מטורף. עם הגננת שלהם. מטורף. כנראה שהיא משהו מיוחד וכנראה אתה משהו מיוחד. מדי פעם שאני כותב משהו שמעצבן אותה או שמשמח אותה, רוחמה הגדולה. שולחת לי אס-אמס או וואטסאפ, שזה כשלעצמו. זה הטוב. כן, איזה יופי. ו... רגע, רוחמה, ספרי לנו משהו טוב על ג'קי. תביכי, תביכי חופשי. כן. הכי טוב. הכי טוב. הוא היה הילד הכי טוב בגן. וואו. שקט, עדין. לא תאמין. הוא היה מופנם קצת, ולאט לאט הוא השתחרר. אבל מאוד מאוד שקט. הייתי מופנם, באמת. איך הוא היה בבנייה, בקוביות? איך הוא בנה מעץ דברים בגן? זה הוא בנה. הוא היה מוכשר כבר אז. לפעמים גלו, לפעמים הרסו. אבל שיחקו יפים. איך הוא השתחרר פתאום וככה התחיל... אמר שהוא השתחרר. אני לא יודעת להגיד לך איך הוא השתחרר, אבל הוא היה מאוד מאוד מופנם ושקט. אבל באמת, תשמע, עם הילדים... עם המשחקים. זיהית את הפוטנציאל? עם המילים הטובות. ראו כבר את הפוטנציאל. ופה ליטלוף, ושם חיבוק. אז משתחררים. זיהית את הפוטנציאל כבר בגיל צעיר? של התחשיט המוכשר הזה? לא, לא האמנתי שהוא יהיה בדרן עומד על הבמה עם השקט שלו. אוקיי, אוקיי. אבל הוא היה הילד הכי טוב בגן, אנחנו את זה נוצרים. והנה הוא גם יצא עם ספר, תראי, רוחמה הגננת. יש לנו פה ספר של ג'קי לוי, שנקרא, כאן לא בית קפה. ותכף ג'קי ספר לנו עליו, אז את מוזמנת גם בצופים. אני רק רוצה לציין, כן. שבספר הראשון שאני כתבתי, שהיה ספר ילדים, בשם אותיות מתוקות, שיצא בספריית פיג'אמה, הייתה לי שם דמות של גננת, והיה לי ברור של הגננת, אני קורא רוחמה. ואני ידעתי שזה ייקח לה בדיוק שתי דקות לעלות את זה, וליצור קשר. וואו. אז רק תהיה לי בריאה, רוחמה. רוחמה, איזה... תבורכי, איזה יופי. גם את נראית מעולה, את יודעת, חרף הזום, הזום תמיד עושה שמות באורחים שלנו, ואת פשוט מדהימה. תודה רבה. תודה. תודה. תודה רבה לכם. תבורכי, שמרי על עצמך. רק תהיה לי בריאה. וואו. איזה רוחמה. וואח, רוחמה. תשמע, הייתי באמת ילד עם עולם פנימי, אני חושב שאני דיברתי עם עצמי המון, ולא ממש חלקתי את זה. עם העולם שמסביב. אבל הנה, זה בא. בא בספר. כשהתחיל להתפרסם שאני עושה פה רדיו, שם עולה על הבמה הזה, היו לי דודים שנתקפו בעתה, ממש. הם פנו לאבא שלי ואמרו לו, דווקא הבן האילם שלך, באמת... זה מה שיוצא. כן. אז תשמע, אנחנו חייבים לצאת לפרסומות. נצא לפרסומות מיד, נהיה פה עם עוד סיפורים ועם הספר עצמו. לילה טוב מאוד, נהיה עם שאלות גם, אל תלך לשום מקום, מיד חוזרים. לא הולך, פרסומות. אוקיי, לילה טוב מאוד, טוב שחזרתם אלינו. אנחנו פה עם ג'קי לוי כמובן, בזמן הפרסומות קראתי מעט מספרו, כאן לא בית קפה. אתה מהיר, כן. אתה ראית את זה, אני הייתי בקריאה מהירה,
אני בזמן המבזק כבר התחלתי לכתוב את הספר הבא שלי. נכון, נכון. אתה עובד ממש, אתה אמרנו שאתה יש כפיים ואתה זה. כן, אנחנו רואים את הספר. מולטי, מולטי. ופה שוב מרוכזים חוויותיך מבתי כנסת שהתחלת? לא, זה פרוזה, זה פרוזה. היו ימים שכתבתי את חוויותיי. ביקורת בתי כנסת. כתבתי ביקורת בתי כנסת, זה ידוע, בזה התחלתי את הקריירה העיתונאית שלי. המצאתי שליחות עיתונאית שלא הייתה קיימת קודם. אבל זה לא קשור. יש כבר שניים קצורים, לא אותה שריטה, יש לי שריטה מילדות. כמו שיש אנשים שכשהם שומעים שיש איזה, איזה מקום שמכין סטייקים בוונצואלה, הם יקחו מטוס והם חייבים לטעום את הסטייק הזה, ככה אני עם בתי כנסת. אין טיול שלי בעולם. שלא מלווה. שאני לא... אני מחפש ניואנסים של בתי כנסת, של מתפללים, של עיצובים, זה ה... זה כמה משחקים שלי. בית כנסת כזה מיוחד ששווה ללכת, יש בטח מלא, אבל אחד שזכור במיוחד. וואו, זה אין ספור. שואלי ראשון. איפה, באיזה מקום בארץ? ירושלים. בירושלים, עדס. המקום הראשון שעובר לי, חלבים, עדס, המקום הכי שמרני בעולם, ואף על פי כן, כמו הסרט הקובני הזה, על... ככה, אנשים שכל מה שיש להם בראש זה פיוטים. כל מה שמעניין אותם. תורף. כן, הם הולכים ומתנגן להם פיוט. משהו על הבמה, על ההופעות בזום עכשיו, מה עושים? כי אתה על הבמה לא מעט, כאן הבת שבת, יש לך גם את הרדיו שלא דיברנו, אבל... באמת, לאורך השנים היו לי כל מיני מופעים, תמיד עם חברותו, תמיד עם פרטנרים מדהימים. אז עכשיו הקורונה הרגה את הפרטנרשיפ. אז מופיעים לבד. אבל ההבדל באמת בין הגל הראשון חיסל אותנו לגמרי. בגל השני... פתאום אנשים הבינו שהזום הוא ככל הנראה פופ של להישאר, והסכימו לשלם על שירותי זום. זה עשה הבדל. מי שמסוגל לתת הרצאה, הופעה קטנה בזום, פתאום יכול להכניס כמה גרושים הביתה, וזה... אתה עושה את זה לא מעט. אני עושה את זה, ברוך השם, לא מעט. כמובן, זה תעריפים אחרים, זה חוויה אחרת. נמאס לי להופיע בחדר של הילדה שלי, שנבחר כי הוא הכי פחות מבולגן בבית. אבל יש לך בית עץ. שאתה יכול גם שם לנצל אותה. הווי-פיי שם הזוועה, גם הווי-פיי שם מעץ. אוקיי, אוקיי. אבל עכשיו עם הלוויין מעץ... נכון, אפשר שזרק אותך לרב. יש לנו ממש זמן קצר. תשובה במילה. מה מצחיק אותך? חוסר הומור. למה אתה מתגעגע? למה אני מתגעגע? לבריק, לבוריקה, כן. על מה אתה מתחרט? על מה אני מתחרט? שלא התחלתי יותר מוקדם. אתה לייט בלומר, טיפוסי. כן, גאה. במה אתה הכי גאה? בילדים שלי. מה עושה סיפור לסיפור טוב? שהוא עוצר את הזמן. מה לעולם לא תעשה בהופעה? מה אני לעולם לא אעשה בהופעה? כן. אתפשט. אוקיי, מה חסר בעולם התקשורת? הומור. ירושלים בשבילך? בית. יפה, בזה נסיים, ירושלים זה בית, וכאן לא בית קפה, שתדעו, תקראו, ואנחנו נבחן אתכם על זה. וואו, ג'קי לוי, היה לנו לעונג, תודה רבה. אני גם לעולם לא אתעטש בהופעה. לעולם לא אתעטש בהופעה. באמת, זה לא קרה, והמפעת עכשיו. הציעו לי מיליונים. כמו רק תתעטש. זה פנים. יש לי קווים מדומים. להתחסן בהופעה יש סיכוי שכן. תודה לג'קי לוי, מיד איתנו כאן סול שוורץ. אתה יודע מה תישאר, היא באה ואנחנו נחבור ביחד כולנו. הנה, סול שוורץ, איזה כיף. אושיית הרשת, כוכבת הפייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק וכל מה שיש, וגם יש את השיווק. סול שוורץ נמצאת איתנו פה, אה? איך עשית את זה טוב? עשית את זה מושלם. כן, יכול להגדיל את זה לעוד 150 אלף עוקבים, ככה בשנייה. זה יהיה לי נחמד. איך את מעבירה את הימים האלה? דווקא בימים האלה שאנחנו סגורים בבית, החלטתי שאני רוצה לייעל את הזמן, ובעצם לעשות את הדברים שאני לא עושה ככה ביום-יום. אז אני יכולה להגיד שבתור התחלה התחלתי לשפר את הקורות חיים שלי, שזה דבר שאני ממליצה לכל בן אדם שיושב בבית לעשות, כי זה מסוג הדברים שאנחנו כזה דוחקים הצידה, ואומרים, נעשה את זה כשיהיה זמן, אז אופה, יהיה זמן. מי שיש לו קורות חיים, תראה. איך משפרים קורות חיים? אתה מוסיף להם. כל פעם אנחנו גדלים, אנחנו מתפתחים, אפשר להוסיף איזה טייטל מחדש. תוסיף. אתה גם בונה, בנית עכשיו, נכון? אתה גם שף. אז יאללה. אבל זה נכון, תמיד אפשר לעשות קצת יותר בנוסח. לפעמים אנחנו מעבירים מהר וזה, תמיד אתה מוסיף דוגמה למשל למשהו. אני אגיד לך מה, יש תחושה כזאת שנעצר החיים והזמן ממשיך. אז אף אחד לא רוצה להרגיש שהזמן כזה גולש לו בין האצבעות, אז לכן בדיוק החלטתי שאני עושה בזמן הזה את כל הדברים שהשארתי בצד. זה יכול להיות מדף שאתה אומר, אני אבנה אותו כשיהיה לי זמן, אני אתקין אותו, או איזה...
לסדר את הארון, לצבוע את הקיר אחרי איזה קשקוש שיפוץ, נחמד על הקיר. שיפוץ, אני בדרך לשם עוד רגע. אז באמת כל הדברים הקטנים האלה שאתה דוחק לפינה, זה הזמן לעשות. איך עושים את זה עם שני ילדים בבית? במקרה של... לנו יש קצת יותר, אבל... אז איך? במקרה שלי אני החלטתי לקחת גם פרויקט של גמילה, שזה אמרתי, זה מסוג הדברים שאתה צריך לעשות אותם כשאתה בבית, ולא יוצא הרבה. אז... גמילה... גמילה. אנחנו מדברים על... גמילה מחיתולים, שזה לא יהיה גמילה מחיתולים. רגע חשבנו גמילה מילדים, או גמילה מדברים אחרים. בעולם שלי גמילה זה אומר... יש לך עשרה שקלים, אני רוצה להגיד את באר שבע, נכון? זה מיד באר שבע. זה אחלה רעיון, אגב. בעולם שלי גמילה זה מחיתולים. כן. אז זהו. אז אני אומרת שאנחנו ככה התחלנו מהדברים האלה שנדחקים לפינה, שזה גמילה, שזה... השארת קורות החיים, אני בניתי קורס דיגיטלי גם. לפני הקורס הדיגיטלי, זה קשה לגמול ילד שאתה בבית וכל הקרחן מסביב וזומים ובלגן. איך אתה גם צריך את הכאב ראש של הגמילה שלא רוצה מוצאת, זה חיתול, תחליף. הדבר החשוב דווקא עכשיו שאנחנו בתוך, כשכל העיסוקים הפכו להיות בבית, זה פשוט לסדר את הדברים. אם אני עם הילדים, אני עם הילדים, אני לא במקביל לעשה גם עבודה. יש לי שיחות עבודה, למדתי שאני אומרת לאנשים, תחכו שעה, שעתיים, דברו איתי אחר כך. ובאותו זמן אני עושה הפסקה מהילדים, או שאני שמה להם איזה סרט או משחק. סדר, זה העניין. סדר, סדר זה הדבר הכי חשוב בעולם, גם בייחוד עכשיו, שהכל באנדרה למחת כזה. עם איזה סדר צריך להגיע כדי להיות עם 80 אלף עוקבים באינסטגרם? כמה, 100 אלף? נפח, נפח, תגיד מיליארדים, מיליונים, ככה אולי זה יעשה. זה עולה, זה כל רגע עולה אצלך. בלי עין הרע, כן. ברוך השם, מה הסוד? איך את מה? עזבי אותך, את יש לך. תעלי לי, תעלי לי ולג'קי. ג'קי בכלל אין לו, הוא צריך לפתוח כל רגע. באינסטגרם? לא. לאט לאט, אני עוד... אני עוד מתלהב מהפייסבוק, אני מרגיש כאילו... כך אתה זאת מעץ, גם זה הכל... ראית את פולארד, הנשיקה לאספלט? שם, אני עוד שם. וואו, וואו. זה מרגש. זה היה מאוד מרגש. מה, 10 שניות, איך את מעלה לי את העוקבים? 10 שניות, אם אתה רוצה, אינסטגרם, טיק טוק, כל הרשתות האלה זה רשתות חברתיות. אז כדי להצליח ולנפח אותם, אתה צריך להיות בן אדם חברותי, זה לתקשר עם העוקבים. זה כבר לא חלנו. אבל כמו בכל תחום, יש לזה פשוט את הכותרת, התייחסו לכותרת, זה רשת חברתי. אנחנו חייבים לסיים, אבל אנחנו נצא במבצע שבו את מעלה לי עוקבים. הופה. וגם לג'קי בפייסבוק. יאללה. עליתי על משהו, אבל. במילה? לגבי הקורות חיים. לא משנה מה אתה עושה, שים בסוף את המילה ודיגיטל. יפה מאוד. נכון. מעולה, מעולה. תודה רבה על הטיפ הזה, ג'קי. תודה רבה, סול שוורץ. תודה לכם שהייתם איתנו מיד אחרינו. עדן הראל ברעיון מרגש עם יעל שבח. תודה לכם, תודה לכל עם ישראל. תודה שפולארד חזר מחר ובראשון. לא תהיה לנו תוכנית, אנחנו ניפגש בשבוע הבא. עם הרבה הפתעות, יהיו פה קובי אפללו, חבר כנסת אופיר אקוניס, ועוד ים של דברים טובים מאוד. לילה טוב מאוד לכם.